שלום עליכם, אסלאם עליכום, זדרסטוויצ'י, דרוזיה. את המהדורה של הווידאו מגזין שלנו היום נקדיש לשאלה אחת. מזמן לא עשיתי את השאלות ותשובות. עבר כבר יותר מחודש מאז עשיתי, כמעט חודשיים עברו מאז שעשיתי שאלות ותשובות, ו... לא מזמן קיבלתי שאלה מסופי יקר מישראל על השפה העברית, ושמתי לב שהשאלה הזאת חוזרת על עצמה בהערותיכם פעמים רבות מאוד, והרבה פעמים תודה רבה לכם יקיריי, אתם מחמיאים לי על העברית שלי. ו אני שומע שבחים על השפה העברית שלי. תודה רבה לכם, אני מודה לכם מקרב הלב. אבל מה רציתי להגיד לכם? העברית היפה שלי היא בעצם אשליה אופטית. שפת אמי מבחינה טכנית היא רוסית. אני גדלתי בבית דובר רוסית בברית המועצות, אבל בסביבה דוברת פרסית. כלומר, בבית דיברתי רוסית, בבית הספר דיברתי רוסית, אך בסתי מהבית דיברתי בשפה פרסית המתוקה. וכמובן שיש לי שורשים יהודיים, אני בא ממוצא יהודי, ולכן לשפה העברית יש פינה חשובה בלב שלי, לי יש לי אליה קשר רגשי אמוציונלי, ואני אוהב את השפה העברית. אבל עוד פעם, מבחינה טכנית בשבילי זאת שפה זרה. אני מדבר עכשיו לא מבחינה רגשית, לא בקטע הפטריוטי וזה וציוני, אלא מבחינה טכנית גרידה. זאת שפה זרה בשבילי, כי למדתי אותה, לא נולדתי לתוכה, אלא למדתי אותה מתוך ספרים. וכאן נוצרת האשליה האופטית. כשבן אדם לומד שפה מתוך ספרים, אז הוא נוטה לדבר בשפה יותר ספרותית כזאת, יותר נכונה כביכול. לכן היא נשמעת בפי שפה כזאת לפעמים, שפה גבוהה ושפה נחמדה כזאת. אבל למעשה אם אתם שומעים טוב, מקשיבים טוב למה שאני מדבר, אני כן עושה טעויות, ועברית שלי לא מושלמת. כמו כל דובר של שפות סלאביות, למשל, תמיד יש לי בעיות עם הידיעה, וכל מיני, בפונטיקה, בהיגוי, כלומר, יש לי כמובן טעויות, וטעויות יש רק בשפה זרה. מישהו דובר יליד, כלומר מה שנקרא באנגלית native speaker, הוא לא עושה טעויות, היא איננה עושה טעויות. אם בן אדם אומר 10 שקל ושפת אמו עברית, אז ככה צריך, כך הוא צריך להגיד, זאת שפתו וזאת איננה טעות. זאת לא הנורמה המקובלת באקדמיה, בשפה הספרותית. אבל זאת שפה עברית חיה, ואין זאת טעות לומר 10 שקל. כן? אבל אחד כמוני שלמד מספרים, וזה לא בא בטבעיות כזה, אז יאמר 10 שקלים, וישמע כביכול משכיל כזה, אשר אינני משכיל. אני שייך למעמד הפועלים, אני עובד כטבח, ואינני שייך לאקדמיה או לאוניברסיטה. ואם בענייני השפה עסקינן, זה רוצה לומר לכם משהו, לחלוק איתכם כמה ממחשבותיי בנושא.
העניין הוא, גבירותיי ורבותיי, חברותיי וחברי היקרים מפז, שאחיותינו ואחינו הדתיים, גם המוסלמים וגם היהודים, יאמינו שיש שפות קדושות. בשביל אחיותינו ואחינו היהודים, לשון הקודש היא עברית, ובשביל אחיותינו ואחינו המוסלמים, לשון הקודש היא ערבית. כי בה הורד הקוראן, וכך הם יאמינו, ואני מכבד אמונתם זו. אבל אני, בעוונותי הרבים, מודה ומתוודה, אני מאמין בנועם חומסקי. הוא בלשן מפורסם, אולי הבלשן הכי מפורסם בעולם. ולפיו, לפי התיאוריות שלו, כל השפות בעולם הן טובות באותה מידה בדיוק. בכל שפה אנושית אפשר להביע כל מחשבה אנושית. אפשר לכתוב כתבה, אפשר לכתוב שיר, אפשר ליצור שירה, לעשות מדע, לטוס לחלל, בהסתמך על אותה שפה. זה לא משנה, שפה היא מערכת סימנים בלבד. זאת אומרת, מבחינה טכנית אין שפות יותר טובות ופחות טובות, יותר מפותחות, פחות מפותחות. פעם חשבו ככה, אבל טעות היא, לפחות לפי התיאוריות של מיסטר חומסקי, או כמו שקוראים לו באנגלית, נועם צ'ומסקי. וזאת היא אמונתי. כלומר, בשבילי כל השפות הן טובות באותה מידה בדיוק. אבל מבחינה רגשית, כמובן שיש לי רגשות מסוימות לשפה העברית, כי זאת שפת הדת של אבות אבותיי. והמדינה בה יש לי משפחה וחברים, אשר אני גם כן אוהב. אבל אני גם אוהב את השפה הערבית, אשר, וגם כי רציתי להגיד, אנשים חושבים, ראיתי בקומנטים בהערות שלכם, שאנשים חושבים שאני יודע ערבית, אינני יודע ערבית, אני מבין קצת פה ושם, מכיוון ש, ואחת הסיבות לכך היא ששפתי פרסית הושפעה רבות מאוד מהשפה הערבית, בגלל הכיבוש הערבי, בגלל הדת האסלאמית, ויש לנו את אותו כתב. עכשיו, האיראנים, אם תאמרו להם שאתם משתמשים בכתב ערבי, ייפגעו נורא, הם קוראים לזה כתב פרסי, ואני לא רוצה להיכנס לוויכוח הפוליטי הזה וקצת נאיבי. כמובן שזה כתב ערבי. לכן אני יכול לקרוא בערבית ואני יודע הרבה מילים ואני שומע פה ושם ביטויים, אבל אינני דובר ערבית לצערי הרב. אבל אני אוהב איך השפה הזאת נשמעת. גם השפה הקלאסית וגם השפה המדוברת. עכשיו בחזרה אלינו לשפה הקנענית שלנו. אני אוהב לדבר ככה בחית ועין וקוף ולבטא את כל האותיות כמו שצריך, כמו שצריך, כן. אבל זה לא עושה את העברית שלי יותר נכונה מהעברית הצברית, הצברית. יותר טובה ופחות טובה. פשוט ככה אני אוהב, זה עושה לי כיף. כן, זה נשמע לי מזרחי, זה נשמע לי כזה משהו מהבית, משהו מה... הבית הקולקטיבי שלנו, של המזרחיים כזה. כן, למרות שבביתי אני, בביתי הפרטי, דיברו רוסית בכלל. כן, אבל עדיין הייתה האווירה המזרחית הזאת קיימת. אפילו אם אנחנו, צופה יקר אשר שאל את השאלה הזאת, אמר שאני רוצה שכולם יחזרו לדבר ככה, כמוך.
בגד כפת ובומף וכל האותיות האלה וזה, וחית ועין וקוף. עכשיו, דבר ראשון זה דבר בלתי אפשרי. דבר שני, אם יחזרו, נגיד, אפילו שאני מבטא את האותיות של פעם, כן, עדיין זה לא עושה את זה, עדיין זאת לא עברית מהתנך, ואפילו לא מהמשנה, ואפילו לא מימי הביניים. כי חוץ מצלילים, כלומר האותיות, איך שהן מבוטאות בשפת הדיבור, כי חוץ מהאותיות והצלילים של השפה, יש בשפה גם דקדוק וגם סינטקס, כלומר תחביר, אני חושב, אומרים זה בעברית. עכשיו, אפשר לדמות את זה, את חלקי השפה, בואו נדמה את זה למכונית, כלומר, יש למכונית את הבחוץ, את השלט שלה, כן? את הברזל, וייצוב, דיזיין, ויש את המנוע. עכשיו, הדקדוק והתחביר זה המנוע של המכונית, של השפה. ואיך שזה נשמע, השפה ומילים. והפונטיקה, כלומר, הצלילים, זה כמו הדיזיין וייצוב והבחוץ של המכונית. עכשיו, השפה שאנחנו מדברים בישראל, זה לא משנה אם אנחנו נדבר כמו מזרחים עם חית ועין, או כמו אשכנזים עם רש וחית, כן? זה רק עיצוב, זה קצת צבע שונה של המכונית מבחוץ. זה ההבדל. אבל המנוע הוא הדקדוק והתחביר, והוא איננו עברי בכלל. השפה שאנחנו מדברים בישראל, בין מזרחים, בין אשכנזים, בין תימנים, בין פולנים, הדקדוק והתחביר אשר אנחנו משתמשים בו, הוא בא מיידיש ורוסית ופולנית. כלומר, יש לנו מילים מהתנך ומהמשנה וקצת מהרמב״ם, קצת מבן יהודה שימציא, אבל המנוע של המכונית הזאת היא פולנית ויידיש. אני אתן לכם דוגמה. כשאנחנו מדברים בתנך, בלשון תנך, היינו אומרים ככה, הסוחק אתה בי. אבל היום בישראל, ואפילו לא כאילו ברחוב, כן? אפילו בשפה היפה, ברדיו, בטלוויזיה, אנחנו אומרים, אתה צוחק עליי. עכשיו, אתה צוחק עליי, זה תחביר רוסי. או, כן, יותר רוסי. ויש ביטוי יותר, ויש ביטוי אפילו יותר עממי כשאומרים, אתה צוחק ממני. אז זה תחביר של יידיש. זה תרגום ישר מיידיש, לחסת פונמיר. אתה צוחק ממני, זה מילים מהתנך, והמנוע מיידיש. כשאנחנו אומרים, אתה צוחק עליי, ואפילו אם אנחנו אומרים, אתה צוחק עליי, כן? עדיין, בחוץ מזרחי, אבל המנוע של המכונית הזאת, זה מנוע רוסי, ככה סובייטי. וזאת עלינו לזכור. השפה הישראלית היום, היא שפה חדשה. זאת לא השפה של התנך. ואם אנחנו מבינים את התנך, לא כולנו, ולא בדיוק מבינים, ולא את הכל מבינים. אבל אנחנו מבינים ככה, חומש, מכיוון שמלמדים אותנו. זאת אומרת, אנחנו, ילד ישראלי, הוא לומד שתי שפות. הוא לומד לדבר בבית וברחוב, ואז הוא לומד את השפה הספרותית בבית הספר, ואז מלמדים אותו את התנך, והוא יכול לקרוא תנ״ך. אבל אם תיקחו ילד, תלכו לאוסטרליה, תגדלו שם ילד ותדברו איתו בעברית, ולא תלמדו אותו תנ״ך, הוא לא יבין כלום בתנ״ך. הוא יבין מילים פה ושם, אבל הוא יבין גם
מילים בערבית, יש מילים בערבית, יד, עין, בית, אנף, שאפשר לנחש ולהבינה, וזה לא אומר שאנחנו יודעים ערבית. אותו דבר, בתנ"ך אנחנו נבין מילים פה ושם, אבל אנחנו לא נבין את הטקסט על בוריו, בלי שילמדו אותנו. אז לכן השפה הישראלית היא שפה חדשה, שפה יפה, כמו כל השפות בעולם, נוצרת בה תרבות מעניינת, נכתבת בספרות, מצולמים סרטים, אנחנו עושים מתכונים מאלף עד תו בשפה הזאת, ואין מה להתבייש בה, ואי אפשר לחזור אחור ולהחיות. זה גם כן, לדעתי האישית, זה אחד המיתוסים, ואי אפשר בלי מיתוסים. כל מדינה, כל לאום, כשבונים לאום, לאום ולאום זה דבר שבונים אותו, זה לא דבר שנוצר באופן טבעי. לאום בונים, ואחד הכלים לבניית לאום הם אגדות ומיתוסים. ואחד המיתוסים זה שיחיו שפה מתה בארץ ישראל, והיא קמה לתחייה, ועכשיו אנחנו מדברים בשפת התנ"ך. בינינו ילדים גדולים, לא יחיינו שפה מתה, אלא יצרנו שפה חדשה, שפה מעורבת עם מנוע אירופאי ומילים מהתנ"ך, מהמזרח, שפה מעניינת ומקסימה, אבל זה לא שיחיינו מת. עשינו השתלת איברים, לקחנו ממנו קצת פה, קצת איברים, קצת קוסמטיקה, ולא ממש איברים, קצת עור כזה, קצת שערות. ועשינו, הרכבנו את זה על יידיש ופולנית ורוסית, ויצרנו, אולי קצת הייתה השפעה ערבית גם כן. בביטויים, יש לנו הרבה מילים וביטויים בשפה המדוברת מהערבית גם כן. ויצרנו שפה חדשה. זאת רציתי לומר לכם היום. מה אני חושב על השפה שלנו המקסימה. ותודה רבה שהקשבתם אליי. תודה שהייתם עמי. ונתראה בסרט הבא. אם יהיו לכם שאלות, או שאני אומר, אם תהיינה לכם שאלות, שאלונה, כתבונה אותן כאן למטה בהערותיכם, ואשמח לענות עליהם. שלום יקירי, ביי ביי. תראה צ'ודרה, נגוב המומה